אז אנחנו ממשיכים. אז השאלה הייתה, איך בן אדם יכול ליהנות מזה שרע לו, נכון? לא למרות שרע לו, השאלה היא איך הוא יכול ליהנות מזה שרע לו. אז התשובה היא פשוטה. כדי ליהנות מזה שרע לך, לשם כך אתה צריך להבין למה רע לך. אם תבין למה רע לך, אתה גם תצליח ליהנות מזה שרע לך. עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, אני חקרתי את הנושא הזה הרבה שנים, והרבה אנשים חקרו את זה, וגילו שהמציאות כשעצמה היא לא טובה או רעה. זאת אומרת, אם עכשיו אתה נכנס הביתה, ואתה, נגיד שאתה נוסע הביתה, ובדרך אתה מתחיל להריח ריח של שרוף, ואתה מגיע הביתה ואתה רואה את המחבטרו, עוצרים אותך, אומרים לך אין כניסה, אתה אומר, למה אין כניסה? אומרים לך, כי הבית שם נשרף. אתה אומר, רגע, אבל מה עם המזוודה? אתה אומר, מה עם המזוודה? מה קורה? עכשיו, בבחינה, אם בן אדם מסתכל על הדברים, ריכוז אנחנו, אם בן אדם מסתכל על הדברים בצורה אובייקטיבית לגמרי, אז בצורה אובייקטיבית לגמרי, אין טוב או רע בזה שהבית שלך נשרף, זה שהבית שלך נשרף, זו עובדה. כמו שיש שולחן, יש בית נשרף. עכשיו, כשאתה רואה שולחן, מי רואה שולחן? המוח, התודעה רואה שולחן. כשאתה רואה בית נשרף, התודעה רואה בית נשרף. מה ההבדל בין בית שנשרף לבין לראות שולחן? רק בתמונה. זה תמונה של שולחן, וזה תמונה של בית שנשרף. זה תמונה של העלם, נגיד עכשיו יורד גשם, אני רואה יורד גשם, אני רואה בית נשרף. מה שנקרא, אטומים זזים. אתה רק רואה אטומים שזזים. זאת אומרת, המציאות כשעצמה היא לא טובה, מה שטוב או רע, זה כבר בגלל הפירושים שאתה נותן לעניין. הבן אדם מפרש, הבן אדם רואה את התמונה הזאת, דוגמה, נגיד שהוא רואה גשם, הוא אומר, איזה טוב שיורד גשם. אבל אם הוא אומר, רגע, אבל שכחתי את הכניסה. רואי מה רואה שיורד גשם. זאת אומרת, שזה מה שהוא אומר, איזה רע יורד גשם. לא, אל תשוקר, זה לא רע שיורד גשם, זה רע ששכחת את הכניסה. עכשיו, רגע, אבל גם זה לא אמת. למה? כי נגיד שבן אדם שכח את הכניסה, לא רע לו בגלל שהכניסה נרטבה, רע לו בגלל שהוא לא רוצה שהכניסה תהיה רטובה. כי זה שהכביסה נרטבת, שתירטב, מה אכפת לך שכביסה נרטבת? הבעיה היא לא בזה שהכביסה נרטבת, הבעיה היא במשמעות שאתה נותן לזה שהכביסה נרטבת. עכשיו, מה אני מנסה לומר? בסופו של דבר בחיים, שום דבר הוא לא טוב והוא לא רע. הכל זה כפי מה שהוא. יש קיר, זה קיר. יש שולחן, זה שולחן. יש שולחן שבור, זה שולחן שבור. ושולחן חדש, ושולחן חדש, ושולחן שאתה על השולחן. זה גם תמונה. עכשיו, לאיפה כל הדבר הזה מוביל? לאיפה הוא מוביל? הסבל הוא פונקציה של פירוש. סבל לא קיים במציאות בצורה אובייקטיבית. סבל, וכל מה שאני אומר זה פרספקטיבה יחסית, בסדר? עכשיו, סבל לא קיים במציאות בצורה אובייקטיבית. זאת אומרת, במציאות שלנו אין דבר שהוא רע. שום דבר הוא לא רע. כאילו, נגיד זה... הוא לא מוחלט. זה כיסא רק בגלל שהחלטת שהוא יהיה כיסא. אם היית אומר, אני רוצה להתייחס לזה כאילו זה חתול, זה חתול. רק אתה מפרש את הדבר איך שאתה רוצה. עכשיו, במציאות שלנו שום דבר הוא לא רע. הסבל נובע מהפירוש שהאדם... הפירוש האישי הסובייקטיבי שהאדם נותן לדבר שקרה. עכשיו, שלב ראשון, כדי להגיע למצב שבן אדם יכול ליהנות מזה שרע לו, ששורפים אותו באש והוא נהנה מזה, ממש, לא למרות ששורפים אותו באש, הוא נהנה מזה ששורפים אותו באש, שלב ראשון, הוא צריך להפוך את המחויב לאפשרי. מה זאת אומרת? בראש של הבן אדם יש לו בראש מחשבה שאומרת לו, אם שורפים אותך באש, מחויב שתסבול, מחויב שזה רע. שלב א', אם אתה רוצה להגיע אני יכול ליהנות מזה ואני גם יכול לסבול מזה, לא רק רוצה, אני יכול ליהנות מזה ששורפים אותי ואני יכול לסבול מזה ששורפים אותי, לא למרות ששורפים אותי, מזה ששורפים אותי. שלב ראשון, אתה צריך לקחת צעד אחד אחורה. זאת אומרת, לא לחשוב רע לי בגלל ששורפים אותי, רע לי בגלל המשמעות שאני נותן לזה ששורפים אותי. עכשיו, זה הם מבינים את הרעיון? קודם כל אני אומר שהפוקוס צריך להיות לא זה רע, אלא אני מפרש את זה לרע. קודם כל כך אחריות, תהיה אלוהים, אני אלוהים, מה זה נקרא להיות אלוהים? כך אחריות
אני מפרש את זה לרע. אני בוחר שזה יהיה רע. זה לא רע. אני הופך את זה לרע. אוקיי? עכשיו, אם בן אדם לא עובר את המשוכה הזאת, אם בן אדם אומר, לא נכון, לא נכון, רע לי כי שרפו אותי, אין שום אפשרות בעולם שהוא יגיד, איזה כיף ששרפו אותי. אין אופציה כזאת. אין אופציה. כי אם בראש שלו יושב לו, תקשיב, שרפו אותי, אני חייב לסבול, אז איך הוא ינה? אז קודם כל, שחרר אחיזה. קודם כל, תפסיק להחזיק את המחשבה שאומרת, אם שרפו אותי, אני חייב לסבול. זה שלב א'. תבין, אם שרפו אותי, זה לא טוב ולא רע. אני סובל כי אני מפרש את זה בצורה מסוימת. עכשיו, אם אתה מכיר בזה, אז אתה נותן לעצמך את האופציה גם לפרש את זה בצורה אחרת. אוקיי, עכשיו. בחיים האלה, אם אתה דוגמה, כמו שאתה אומר לי רק ככה, אם אתה בא לנקודת ההתחלה, נניח, נקרא לזה נקודת התחלה, אז כל עוד לא הגעת לנקודת התחלה, אז אתה עדיין מוגבל באופציות. כאילו, המשפיע שלך, יש לך משפיע. נכון. ואז כאילו, ככל שאתה מגיע יותר לנקודת ההתחלה, ככה המשפיע שלך יותר. ואיך אתה הולך לנקודת ההתחלה, ואתה שאתה חוזר צעד אחד אחורה, ואתה שואל את עצמך, למה רע לי? יפה. עכשיו בוא נתקדם. בוא נתקדם. ראית? הם הכי תבוא לי מפה. יש כפל. בסדר, כפל, כי אתה יושב בין הפטיש לסדן. טוב, בוא נתקדם בסיפור. עכשיו זה עובד ככה. מתי בן אדם סובל ומתי בן אדם נהנה? אז זה עובד ככה. כל דבר בעולם, הוא יכול להיות טוב, והוא יכול להיות רע, והוא יכול להיות חסר משמעות. כל דבר בעולם, לא משנה מה. שפכו עליך מים, זה יכול להיות טוב, זה יכול להיות רע, וזה יכול להיות חסר משמעות. עכשיו, במה זה תלוי? בפירושים שאתה נותן לדבר. אם אתה לא מייחס משמעות, זה לא טוב ולא רע. אם אתה מפרש את זה לרע, זה רע, תפרש אותו לטוב. עכשיו, אני אומר לכם משהו שאני חקרתי. מבחינה אובייקטיבית מוחלטת, כל דבר בעולם, כמות האפשרויות לפרש אותו לרע, היא זהה בדיוק לכמות האפשרויות לפרש אותו לטוב. שזה בעצם סוף המשפך. כן, כן, כן. זאת אומרת, כל אירוע בעולם, נגיד שפרצו לך לבית, נגיד שחטפו אותך, אם עכשיו אנחנו נשאל את אלוהים, כאילו את התודעה המושלמת, כמה פירושים אני יכול לפרש את זה לטוב, וכמה פירושים אני יכול לפרש את זה לרע, בסוף אתה תראה שזה שווה. כאילו אם אתה תיקח את כל האפשרויות, פתוח, אתה תראה, יש 100 מיליון, אם יש 100 מיליון אפשרויות להסביר למה זה רע, חייב להיות שיש 100 מיליון אפשרויות להסביר למה זה טוב. כאילו אין דבר אחד בעולם שיש בו יותר טוב מרע או יותר רע מטוב. זה איזה. אין שום דבר בעולם שהוא יותר רע מטוב או יותר טוב מרע. אין שום דבר בעולם שאפשר יותר לפרש אותו לטוב. אתה מבין את זה? תחיל? סבימי? לא, אבל בוא נמשיך כרגע. אני חושב שהתקד מפציע זה מהחשמל. או יותר, אין שום דבר בעולם שאפשר לפרש אותו יותר לטוב או אפשר לפרש אותו יותר לרע. אין שום דבר כזה.